עמוד 105, פסקה שלישית. תודה רבה. אז בפרק הזה הרב מתחיל, התחיל עם כמה הנחיות מתודולוגיות. זאת אומרת, זה שייך דרך אגב לכל העניינים, אבל יש עניינים מסוימים שבהם זה יותר משמעותי, לא לומר יותר רלוונטי, מאשר בנושאים פחות מורכבים, נאמר את זה, את זה ככה. זאת אומרת שאיך לומדים, כן? הוא אחד העניינים השייכים לתוכן של מה לומדים. שהאיך יכול להשפיע על המה. כי האיך יכול להכניס עיוותים מסוימים בדרך של בדרך של ההבנה של הדברים. אז בפסקה הקודמת הוא נתן כדוגמה את הסיפור של חטא העגל. וכל העניין של חטא העגל מקבל, איך נאמר, גוון שונה, גוון אחר, בהתאם להבנה של לפני עוד שנחליט מה היה תוכן החטא, שמי חטא. אני לא נכנס לעניין, כי אני לא רוצה לחזור על כל הפרשה הזאת של חטא העגל. והרב הזכיר בעניין הזה את דבריו של רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, שמסביר שדווקא מעשה מסוים צריך להיות נידון לא בצורה מופשטת, אלא ביחס למי היו אותם שעשו את אותו, את אותו המעשה. אף על פי שהוא לא מזכיר את זה במקום כאן, אחת הדוגמאות שהוא היה גם נותן, זה שבעבודת בית המקדש, כן, יש כללים מאוד מדויקים על איך צריכה להיות עבודתו של הכהן. כולל הכהן הגדול, כהן גדול ביום הכיפורים, וזה כולל גם כן את הלבוש שלו, איך היה צריך להיות מלובש, לאיזו עבודה וכו'. ומסופר בגמרא על כהן גדול שחשב שזה כבוד יותר גדול לעבודה, להשתמש בכפפות לבנות. חייב מיטה. למה? זה יפה, כפפות, כן? אבל התורה לא ביקשה. צריך להיזהר אגב, אתה לא סבש את הכפפה, אתה עלול להצטמק. וזאת אומרת שיש מצבים מסוימים, למשל, החטא של בניו של אהרון ביום השמיני לחנוכת המשכן במדבר, כן? שהתורה אומרת לגביהם שני דברים, כן? שהקריבו אש זרה, כן? אז זה היה צריך להיות מספיק. כמובן שזה דורש הגדרה מה פירוש של אש זרה, אשר לא ביקש השם. וזאת אומרת שהמעשה לא היה מעשה, נאמר, רע בעצמו, אלא זה היה משהו שלא היה במקום, כי לא התבקש אז לעשות זאת. אני רגיל להוסיף כדוגמה, להסביר את זה קצת בצורה קצת, נאמר,
דרך בדיחה. אנחנו יודעים שיש מצבים שבהם אכילת מצה זו מצווה. אבל אכילת מצה ביום כיפור, זה חייב כרת. אתם מבינים את הדבר? המעשה בעצמו הוא מצווה או עבירה, תלוי בזמן שבו אנחנו עושים את, את אותו הדבר, וגם תלוי בעוד כמה נסיבות אחרות, אבל נסתפק בזה. אז אומר הרב, אותו עיקרון חל כאן, כאשר אברהם אומר ששרה היא אחותו. זה לא בדיוק מה שהוא אומר, אבל באופן הרעיון הכללי. כל פרשנות הטוענת שאברהם חטא, חלילה וחס, אינה מצליחה להתמודד עם העובדה שהמעשה אינו מעשה חד פעמי, אלא חוזר שלוש פעמים במקרא. אסביר בקיצור. שיטתו של הרמב"ן זה לציין כל מיני התנהגויות של האבות שאפשר להגדיר אותן כלא נכונות. אז גם את ההגדרה הזאת צריך להגדיר אותה. בפשטות נאמר ככה, אברהם חטא. כן? כשעשה כך וכך. שיטתו של הרמב"ן היא שיטה קצת קשה באופן כללי בקביעה הזאת, והיא דורשת קצת הסבר. יש לי קצת בעיה לשונית מבחינת המילון העברי בעניין שאני מתכוון אליו. כשאנחנו אומרים שישנה אישיות, לדוגמה, אקזמפלרית, אז נשאלת השאלה, האם זאת אומרת שצריך לחכות את מעשיו של אותו המישהו? האם לומר ש בעניין מסוים אברהם לא חטא, האם זאת אומרת שאנחנו צריכים לעשות כמוהו? שההתנהגות למשל של האבות, כפי שהיא מתוארת בתורה, היא מוצעת לחיקוי על ידי הבנים. זה כדי למנוע את הפרשנות הזאת, שהרמב"ן בא לומר, בנסיבות מסוימות, שאותה התנהגות לא הייתה בסדר. אתם מבינים את הדבר? אנחנו צריכים להבין שאותה התנהגות אצל אברהם היא בסדר גמור. אבל אם אתה חושב שבגלל שאצל אברהם זה בסדר גמור אתה צריך לעשות כמוהו, אז זו טעות. ולך זה יחד. זה קצת מובן הנטייה הזאת. הרב כאן מדגיש שיש קושי גם פורמלי, הגיוני, לומר שאברהם חטא, כי אברהם הוא צדיק, ולכן אם הוא חוטא הוא עושה תשובה. אבל מה קורה? אברהם חוזר על העניין הזה, ואחריו יצחק. וזאת אומרת שכנראה שלתורה יש לה איזשהו אג'נדה שהיא רוצה שנלמד משהו מהסיפור הזה. ואותה הפרשנות הטוענת שאברהם חטא, חלילה וחס, אינה מצליחה להתמודד עם העובדה
שהמעשה אינו מעשה חד פעמי, אלא חוזר שלוש פעמים במקרא, כאשר האבות אומרים לגבי נשותיהם, אחותי את. באופן כללי, כן? אחד העניינים של הלימוד שלנו יהיה לנסות להבין את ההבדלים שיש בדרך שבה אותו היחס של הזוג, האיש לאשתו והאישה לאישה, כן? מתבטא זה שלושה פעמים בצורה שונה. בפעם הראשונה כאן, איפה שאנחנו לומדים את זה בסיפור של התורה בתחילת פרשת לך לך. בפעם השנייה, שוב בחיי אברהם, כאשר הוא הולך לגרר, הוא פוגש את אבימלך. זאת אומרת שאחרי הפיכת סדום והמורה, למה הוא הולך אברהם לגרר? כי באזור שלו כבר אין עוברי דרך. זאת אומרת שהמוקד, הייתי אומר, הכלכלי הזה של אותו האזור שהיה כגן השם, כארץ מצרים וכו', כמו שהיו עוברים ושבים, כי למה? יש עסקים. אבל אחרי הפיכת סדום ועמורה, כל האזור הופך להיות שממה, אז אברהם הולך למקום שיש אוכלוסייה של בני אדם להמשיך בעבודתו, בהפצת הידיעה של חסדי השם. אז הולך לגרר, פוגש שם את המלך המקום, שנקרא אבימלך. דרך אגב, לרוב הדעות, אבימלך זה לא שמו של מי שהוא, זה כמו פרעו. זה תואר. אז יש תואר שבו המלך נקרא, יש מילה מסוימת שמתארת את עצם מלכותו של המלך. אז יש פרעו במצרים, וזה לא השם הפרטי שלו. כמו כן אבי מלך. פעם שלישית, כאשר יצחק הולך אצל אותו אבי מלך. אותו אבי מלך הוא לא אותו אבי מלך, זה לא משל, אבל אבי מלך בכל אופן. האם אותם מפרשים רוצים ללמד אותנו שאברהם לא למד את הלקח כבר בפעם הראשונה? צריך להבין לעומק איזה מסר, איזה תורה, כפי שהחסידים רגילים לומר, רוצים אברהם ואחריו יצחק להעביר באמירה זו. עניין זה יהיה העניין העיקרי שלנו בלימוד הזה, מספר הרב. זה הכלל השני, כאשר הכלל הראשון, להזכירכם, זה שהתורה לא מספרת אנקדוטות. בשפת הזוהר, סיפורי הדיוטות. הזוהר מרחיק לכת עוד יותר. אומר, התורה זו לא ספרות יפה. כי אילו היינו מתייחסים לתורה כספרות יפה, אז יש ספרות יפה יותר. זה לא הכלל שלפיו מגדירים מה שהתורה מספרת ואיך היא מספרת מה שהיא מספרת. במילים אחרות, יש כאן הכלל שבשנות ובסמנטיקה מגדירים אותו כטקסט שכולו משמעותי. אתם מבינים את הרעיון כאן? אין פרט מיותר. אין פרט שלא בא ללמד משהו. אין אפילו עוד אחת. הכלל השלישי הוא שצריך ללמוד את הנושא לפי כל הנתונים הרלוונטיים. אנחנו למשל חייבים להתייחס לגילם של אברהם ושרה. זה פרט אחד שיכול להיות רלוונטי. למה? הם לא צעירים. לכל הפחות, אברהם הוא באותו הסיפור בן 75.
לפחות אין לנו במקרא משהו שנותן לנו לחשוב שהוא צריך להיות יותר מבוגר מזה, אבל ודאי שלא יותר צעיר. למה? כי בצאת אברהם מחרן כתוב במפורש בתורה שאברהם בן 75 שנה. ומיד אחרי זה מסופר והיה רב בארץ וכו'. אז התורה לא אמרה שעברו כמה שנים עד שהיה רב בארץ וכו', אבל זאת אומרת שהוא לפחות 75. והיות ואין לנו סיבה רצינית לחשוב שהוא היה הרבה יותר מבוגר מזה, אז אנחנו יכולים לקבוע מבחינת הפשט של הדברים בין 75. היות ויש 10 שנים הבדל בין אברהם לשרה, אז היא בת 65. לא בדיוק נער ונערה. המדרש מוכיח שהם כבר היו מבוגרים מאוד. הסברתי קצת את ה... לכן, כאשר אומר אברהם לשרה, הננה ידעתי כי אישה יפת מראה את, נצעד בעקבות רש"י, המסביר את הביטוי הננה ידעתי כלשון עבר. הננה ידעתי מכבר. יש כאלו שרוצים לפרש את זה כאילו הוא גילה את זה עכשיו. שהיו צריכים לעבור איזשהו נהר, כן? אז שרה הרימה קצת את השוליים של הסמלה שלה, ואז אוי, הוא ראה את הכחסול שלה. זה יכול להיות נכון. ושזאת הייתה בשבילו הזדמנות נוספת להזכיר שהוא יודע שהיא יפה. כן? אבל תלוי איזו פרשנות עושים על, על הנקודה הזאת. כן? הננה ידעתי כבר שאת יפת מראה, משום שהסברו, הוא הפשט המדויק של הפסוק. הגדרתו העיקרית של הרב על הפשט, מה זה פשט הפסוק, זה הפשט שמתאר את המציאות כמות שהיא. זה פשט. אתם מבינים את הרעיון כאן? לפעמים צריך את המדרש כדי להבין את זה. לא, צריך לומר את זה קצת אחרת. לפעמים מראה המציאות מטעה. כשהתורה כותבת למשל שהארנבת מעל הגרה, זואולוגית זה לא נכון, אבל מבחינת ראות העין של המציאות היא מתנהגת כמו אותן הבהמות שמעלות גרה. צריך להבין את זה. ואין צורך להיכנס בכל מיני השערות שאולי היו זמנים שבה הארנבת הייתה מעל הגרה ואחר כך הטבע השתנה ודברים כאלה. אז הפשט המדויק של הפסוק הוא מתאר מציאות. כשיאיר ציין ביחס לזה שלפעמים הבנת המציאות דורשת הסבר על פי המדרש, כן? זה בגלל ש התורה מספרת את מה שהיא מספרת בסיפור התורני כמות שהוא בלכתחילה לאוכלוסייה שמכירה את הסיפור, שמכירה את נסיבות הסיפור.
אז ואחת הדוגמאות שאנחנו בדרך כלל משתמשים בעניין הזה, כשאנחנו מספרים איזה סיפור על אירוע שכל השומעים היו באותו האירוע, ואז הם יודעים את הפרטים, אפשר לקצר. אבל כששומעים את אותם הדברים, אנשים שלא היו באירוע, לא מכירים את הנסיבות, אז לפעמים צריך שמישהו ילמד איך קוראים בין השורות. זה מה שעושה המדרש. המדרש עושה את זה לפעמים בצורה ציורית, זאת אומרת שיש גם כללים איך לומדים את המדרש, ויש מדרשים, אפשר לומר, ברמות רמז שונות. אבל זה העניין, שהפשט הוא כביכול מקומי. כאן ועכשיו, בסיפור המקראי, פסוק מסוים. והמדרש בא להחזיר לנו את הרקע החסר של התמונה הגדולה. אתם יכולים להשוות את זה קצת כדי להמחיש את העניינים על ההבדל שיש בין פירוש רש"י לפירוש התוספות על הגמרא. פירוש רש"י הוא מסביר את ההווה אמינא של הגמרא במקום מסוים בשורה הזאת בגמרא. הוא לא קובע שזה נכון, הוא אומר שזה מה שהגמרא רוצה להציע בשלב מסוים, אנחנו צריכים להבין את אותו העניין. התוספות מסביב לאותו העניין בא כדי לתת לנו את הפרספקטיבה של אותה ממרה של הגמרא בש"ס כולו. זה הקושי בלימוד התוספות. כי לרוב אנחנו לא יודעים על פה את הש"ס כולו. אתם מבינים את הדבר? רק חצי. כן, אבל תלוי איזה חצי. אסור גם לשכוח שהדו שיח בין אברהם לשרה מתרחש כאשר הם טרם הגיעו למצרים. מסמיכות הפסוקים ברור שהאמירה של אברהם קשורה לרעב ולא לפחד פתאומי שאחז בו כאשר הוא עמד בתחנת הגבול. יודעים מה יש בגבול? איך אומרים דואניה? פקידי המכס. יש לכם משהו להצהיר? כן, אשתי היא אחותי. הכלל האחרון הוא שצריך ענווה רבה, הוא מצטט את הפסוק עקב ענווה יראה, ולומר שלא מבינים כאשר לא מבינים. לא פסול לא להבין. פסול כשלא מבינים להמציא הסברים בדויים. אתם זוכרים מה שרבינו עובדיה, שנקרא מברטנורה, אבל זה מברטינורו, אומר על המשנה הראשונה בפרקי אבות? שלא בדו חכמים מליבם. למה אנחנו צריכים את כל השלשלת הזאת של משה קיבל תורה מסיני, מוסרה ליהושע, וישוע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרו לאנשי כנסת הגדולה, זאת שיש מסורת. יש מקור לאותם הדברים שחכמים אומרים, אומר שלא בדו חכמים מליבם. בדותה זה המצאה, איך לומר, דמיונית. אז הדמיון יכול להיות מפותח, זה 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 טוב מאוד, כן? אבל יש דברים שיש להם יסוד, יש להם בסיס, יש להם מקור. אז כשלא מבינים, צריך לומר, לא מבין. לפעמים, וזה מוזר מאוד, אני אזכיר לכם פרט אחד.
כולם יודעים את זה, אבל טוב להזכיר לפעמים דברים ידועים. רש"י אינו מפרש כל מילה בתנ"ך. לפעמים יש פסוקים שלמים שרש"י לא אומר עליהם כלום. אבל יש לפעמים פסוק שרש"י אומר, לא ידעתי מה מלמד. אם אתה לא יודע, תשתוק. למה צריך לציין, לא יודע. אז מבלי לספר לכם את הבדיחה הידועה על אני לא יודע, כן? צריך לומר שאם רש"י אומר שהוא לא יודע, אז אל תנסה אתה להמציא פירושים שאין להם יסוד ושחר. אתם מכירים את הסיפור שאני לא יודע? לא מכירים את הסיפור? משהו. אתם יודעים שבימי הביניים היו ויכוחים תיאולוגיים. שהנוצרים הזמינו את היהודים לוויכוחים כדי לשכנע אותם על אמיתת הנצרות, ואז היהודים היו צריכים לענות לטענות, היו ויכוחים. יש לנו כמה ספרים שבהם הוויכוחים האלו מסופרים. אז היה גוי אחד שבא למלך ואמר לו שהוא התחזה ליהודי ולמד כמה שנים אצל היהודים, והוא מכיר את כל טענותיהם, והוא מסוגל להביס כל יהודי בכל ויכוח שיהיה. אז מחליטים להזמין את היהודים לוויכוח כזה, שהיהודים צריכים לבחור מי מייצג אותם, והכללים יהיו פשוטים מאוד. כל אחד מהשני עומדים הקשתים מסביב לבמה, הראשון שלא יודע לענות יורים בו, והמנצח מקבל סכום כסף או יותר דיוק זהב נכבד. אז היהודים במבוכה, כי תמיד יש אפשרות שתישאל יודעים איך לענות. אז ישנו השלמין של העיר, אתם יודעים, ג'וחה, כן? שאומר, טוב, תראו, תשלחו אותי. אם יהרגו אותי, זו לא אבדה גדולה. ותמיד נס יכול, וכולי, בסופו של דבר אומרים, טוב, אולי זה הפתרון. לידיו דווילאז'. אז בא היום, כולם הולכים לשם, ישנה הבמה, ישנה בקשתים וכולי. וכמובן שהוויכוח מתנהל בשפה המקומית, והמלך בנדיבותו אומר שהיהודי ישאל את השאלה הראשונה. אז היהודי שואל את הגוי, מה פירוש I don't know? אז הוא אומר, אני לא יודע. זה נגמר לפני שזה התחיל. אז טוב, אני מקצר עכשיו, חוזרים לעיר וכולי, אומרים לו, איזה גאונות הייתה לך לשאול את השאלה הזאת וכולי. אבל אני צריך להוסיף משהו על איך שסיפר לנו את הסיפור הזה. היינו ביחד שלושה, הרב אשכנזי זצ"ל המספר את הסיפור ואני, איזשהו מקום ביחד, והוא סיפר את הסיפור, ואז הוא הוסיף. אילו היה זה סיפור גוי, זה היה מסתיים כאן. אבל היות וזה סיפור יהודי, יש לו המשך.
אז חוזרים לעיירה ועושים סעודה גדולה וכולי, ואומרים לו, איך היה לך הרעיון הגאוני הזה? איזה רעיון גאוני? זה בכלל לא רעיון גאוני. כולם יודעים שאין לי ראש. כל מה שאני מסוגל לעשות, כן? זה להביא מים לשתות לתלמידים בתלמוד תורה. ויום אחד שמעתי את האחיין הקטן שלי ששואל את הרב את השאלה הזאת, והרב אמר, אני לא יודע. אמרתי לעצמי, אם הרב שלנו לא יודע, הגוי ידע? ואני קראתי את הסיפור הזה באיזה ספר רציני, ספר מה שאנחנו נראים בספרי קוידש, כן? שבו היהודי מצטט פסוק מתהילים שאומר מי יגיד זאת, שמבקש מהגוי את ההמשך של הפסוק. אז המשך של הפסוק זה מי יגיד זאת. טוב. צריך ענווה רבה, עקב ענווה יראה, ולומר שלא מבינים כאשר לא מבינים. אי אפשר להמציא הסברים סתמיים. המפרשים מקשים שתי קושיות עיקריות בנוגע להתנהגות אברהם. איך אברהם אבינו יכול היה להביא את שרה אשתו לכלל סכנה? אם הוא מפחד שיהרגו אותו, היה עליו להישאר בארץ כנען. האם הוא בא לנסות את השם? שזה אסור. אם כן, יש כאן גם באמונה. כשאומרים מהם, לנסות את השם, הכוונה זה לסמוך על הנס? אתה יכול לפרש את זה ככה. לנסות את השם, אני אומר את זה בשפה צברית, אני הולך לשם, נראה אותך. יש רק נסיבה אחת שבה מותר. איזו? תרמה לנסות? במעשר. וחנוני נע בזאת. נכון. הייתי צריך לזכור את זה, כי זה הפטרה של שבת הגדול. זה רוצה את שני בשביל. זה הנבואה של הנביא האחרון, מלאכי, שאומר שיש בעיה בכך שהיהודים לא מביאים את המעשר שהם צריכים לתת ללוויים. ואז הלוויים אין להם ממה, אין להם פרנסה, הם לא עובדים וכו'. אם אתה תאמר, אבל אני לא יכול לתת את המעשר כי אין לי מספיק, ואני... אז הקדוש ברוך הוא אומר להם בדברי הנביא, בחנונין בזאת, שישראל יבחנו את הקדוש ברוך הוא. בכך שהם מביאים את המעשר ובתמורה מריק להם הקדוש ברוך הוא ברכה עד בלידי. אבל זה המצב היחיד שבא מפי הנביא, הקדוש ברוך הוא מעצמו ובעצמו אומר בחנוני לבחון אותי. זאת ועוד, כאשר אברהם אומר ששרה היא אחותו, אין זה סותר את העובדה שהיא גם אשתו.
ואם המצרים לוקחים אותה, יש כאן עבירה. זאת אומרת שאם אנחנו מתייחסים לפשט עובדתי, הנה, אני מצטט את הקושיות שיש בדבר. ובכלל, איך ניתן להבין שאצל המצרים היה נהוג לקחת אישה יפה, יפת מרין, נשואה, ולהרוג את בעלה? כל אלו עניינים של יהרג ובל יעבור. האם הרעב היה חמור כל כך, ובגללו לקח על עצמו אברהם אבינו את כל הסיכונים האלו? כל זה השאלות שהרב מביא ושואל. להזכיר בנסיבות האלו, שמבחינה מתודולוגית, אף פעם לא מרוויחים שום דבר בכך שמסתירים את הקושיות הכואבות. לפעמים יש מסגרות מסוימות שבהן לא רוצים להתמודד עם עם הבעיות הגדולות, עם הבעיות האמיתיות. למה? כי הן בעייתיות. אז אפשר להסתדר. ציינתי שאמירתו של אברהם מתרחשת לפני הגעתם לגבול מצרים, והיא קשורה לדרך שבה מבקש אברהם לפתור את בעיית הרעב לדבר השם בעולם. כדי להפיץ את דבר השם האמיתי, חייבים אברהם ושרה להעלות את רמת הזוגיות שלהם מן הרמה הנוכחית של איש אישה לרמה חדשה של אח אחות. המשפט הזה הוא המשפט הראשון שבו הרב מסביר, מפרש, לא, זה לא המילה הנכונה, זה לא מפרש, מתאר את המציאות שכנגדה עומדים אברהם ושרה, כמבחן ששייך קודם כל לזוג אברהם ושרה. ושהמבחן כאן בזוגיות שייך לרמה מוסרית מסוימת שבזוגיות, שבינתיים בצורה מאוד, הייתי אומר, לא פשוטה ואולי קצת מסתורית, הרב מסביר אותה כהעלת היחס התוך זוגי של אברהם ושרה מהמדרגה של איש אישה למדרגה של אח אחות. אם וכאשר נגיע לשם, נראה שהפעם השנייה שהסיפור הזה קורה, כן, כשהוא מגיעים אצל אבי מלך, זה לפני לידת יצחק, ושאנחנו נלמד שם שההצלחה של השלב השני הזה הוא יהיה תנאי לכך שיצחק יוכל להיוולד. יתרה מזו, יש כאן התחלה של דו שיח אמיתי בין אברהם לשרה. מתי סיפרה תורה לפני כן על דו שיח בין אברהם לשרה? היא לא סיפרה לפני כן דו שיח בין אברהם לשרה. אין. כן? אז כפי שהרב היה רגיל לומר, ודאי שהיו מדברים. זה עם זו וזו עם זה. כן? לפחות כשהיו אוכלים בצהריים, תעבירי לי את המלח. לפחות היא הייתה מדברת, אני לא בטוח שהוא פתח את הפה בבית, אבל בסדר.
אבל לא היו מדברים ברמה שהתורה מספרת. לא היה ביניהם שיח במדרגה שהתורה דורשת. זו הפעם הראשונה. יכול להיות שהיה וזה לא היה מספיק חשוב, או לא היה לזה השלכה. זה מה שאמרתי. לא, אבל יכול להיות שזה היה ברמה כזו, או אפילו ברמה אחרת. זה לא היה ברמה שהייתה צריכה להיות מסופרת בתורה. כן, כפי שלמדנו כבר כמה פעמים, לפעמים יש פסוקים בתורה שאנחנו שואלים את עצמנו מה זה בא לעשות בתורה. כן? כמו אותו הפסוק הידוע, ופילגשו שמה ראומה. ותמנע את הפילגש. ותמנע את הפילגש. ואנחנו לומדים, זה פסוק בתורה, זאת אומרת שיש לו חשיבות כמו אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ולהזכירכם כלל אחד גדול בעניין הזה, שיש אנשים שכשקוראים ספר, כן, אז הם אוהבים להדגיש, לעשות קו מתחת לפעמים מצבוע וכו'. אז יש איסור מוחלט לעשות את זה בתורה. לא רק בתורה, אבל בחומש. אפשר לרשום משהו בשוליים, אבל לעשות קו מתחת לפסוק, זה איסור מוחלט. כי זה אומר שכב יכול, למילים האלו יש להם חשיבות מסוימת יותר מכל המילים מסביב. מעבר לזה שאותם אנשים שעושים את זה, כל פעם שמסתכלים הם מוצאים משהו אחר יותר חשוב, בסוף כל הספר שלהם מלא צהוב. יש כאלה שעושים את זה בכמה צבעים. כן. הוא זוכר את ה... כן. טיפה לא הבנתי את הקוד לפי מה הוא קובע, מתי לעשות אדום, ירוק וצהוב. היה לי מורה לצרפתית בבית הספר. זה סיפור דרך אגב מאוד מעניין, כי זה היה סתם מורה לצרפתית, לספרות צרפתית בתיכון, והיו לו כללים מאוד קשוחים שאמרו לנו שאת זה צריך למתוח קו ירוק וכאן קו אדום וכאן קו וכו'. זה היה בסוף, לקראת סוף שנות ה-50, ו באותם השנים פרופסור אנדרי נהר ואשתו התחילו להוציא ספר על ההיסטוריה של יהדות אירופה, ולא רק אירופה, בסופו של דבר זה יצא בארבע כרכים. ואז נגלה לתתהמת כולם בבית ספר, שאין בבית ספר שיעור להיסטוריה יהודית. אז המנהל של בית הספר, תיאוד ריפוז, זכרו לברכה, הציע לפרופסור להיסטוריה לעשות את השיעור הזה. איש צנוע מאוד נחמד, ומשיא ראול. ואז הוא אמר, תראה, אני מסכים, אבל אני פרוטסטנטי, אז אני חושב שזה היה עדיף שזה יעשה על ידי יהודי. אני לא מתנגד, אבל אולי יותר חולם. אז באספת מורים, הוא שאל מי יכול לקחת על עצמו את אותה המשימה. ולסופו של דבר, אותו מורה לצרפתית אמר שהוא מסכים לנסות. אז שיעור נוסף בשבוע, זה קצת יותר משכורת וכו'. ו-
והאיש הזה הפך להיות משוגע לדבר. הוא חזר לאוניברסיטה, הוציא דוקטורט, והוא היה בסוף ראש הקתדרה ללימודי היסטוריה, לכל דעות זטוד. הוא ירש את הקתדרה של ג'ורג' ויידה, שהיה גרשום שולם המקומי. איך הגורל של מי שהוא יכול להשתנות, ז'ראר נאון. פרופסור לצרפתית ולספרות צרפתית די סתמי, הייתי אומר, שהפך להיות מישהו מבריק כשהוא פגש את הנושא שלו. כן? זה מה, משהו. יותר מזו, יש כאן התחלה של דו-שיח אמיתי בין אברהם לשרה. זהו הדו-שיח הראשון בין איש לאישה בחומש. שימו לב, התורה מספרת על מה שהוא שאדם הראשון אמר לגבי אשתו, אבל לא מביאה שום דו-שיח בינו לבינה. חי 930 שנה ולא דיבר איתו. חידוש גמור, פסיעה עצומה בתולדות האדם. הדו-שיח רק מתחיל בפרשה הזו. השיא שלנו בפרק חף אצל אבימלך, כאשר גם שרה אומרת על אודות אברהם שהוא אחיה. הלו הוא אמר לי אחותי היא, והיא גם היא אמרה אחי הוא. שכאן בפסוק הזה התורה מביאה בצורה ממשית את היחס הדו-כיווני ביניהם, רסיפרוסיטי. כדי שהדו-שיח החדש הזה בין האיש לאישה, בין אברהם לשרה, יהיה אמיתי, על אברהם להקריב חלק מעצמו. ויהי כאשר הקריב. שימו לב, הפשט, כן, הוא אחר לגמרי. כי מה אומר הפשט? כאשר הקריב לבוא מצרימה. אז אנחנו תופסים את הפסוק הזה לא כפי שהוא כתוב, אלא כפי שאנחנו משליחים דמיונית על על הפסוק מה שאנחנו חושבים שהוא צריך לומר, שהתקרב לבוא מצרימה. שזה אגב גם לא נכון דקדוקית, היה צריך להיות, אם זה היה פירוש, היה צריך להיות שקרוב לבוא מצרים. אנחנו כנראה חושבים שהתורה לא מסלול, לא יודע דקדוק. נכון. לא לדבר על אילו שאומרים שרשי לא היה די, לא רדיע, טוב, לא משנה. אבל זאת אומרת, שלא צריך לשנות שום דבר בפסוק. והיה כאשר הקריב לבוא מצרימה. כדי לבוא מצרימה, הייתה צריכה הקרבה. אז ורק אז הוא מסוגל לומר, ויאמר אל שרי אשתו, הננה ידעתי כי אישה יפת מראה את. הוא נעשה תפל לה. כשהרב אומר כאן שהיה צריך להקריב משהו מעצמו, זה כביכול, הייתי אומר, שהיות והוא יאמר לה, וחייתה נפשי בגללך, כן? זאת אומרת שהוא צריך לשים את גורלו, אבל לא הגורלו המיידי פשוט ככה, העולם הבא שלו, שזה חייתה נפשי. אתה לימדת אותנו שצריך להסתכל על הטעמים, מתה לקריב ושאתה מפסיק. כן. אבל חייתה נפשי זה שייך לממד של נפש חיה.
אתם מבינים את ה... אפילו אם אני לא מפתח, רק ברמז, כן. נעשה תפל לה. כלומר, הוא הבין ששרה נמצאת על צומת דרכים, והמפתח להמשך התולדות נמצא אצלה יותר מאצלו. אברהם היה עיקר, ציטוט ממדרש רבה, כן? ויקח אברהם את שרי אשתו, עשה עצמו תפלה, כן? אם רינה אחותי את, למען יתאב לי בעבורך, ונעשה תפלה לה, ולאברהם היטיב בעבורה. תפילה. סליחה? זה דרכו התפילה. אינפריור האל. אה. יש עיקר ותפל. אה, משני. סקונדריזציון. זה לא רק משני, זה גם תלוי בה. כן. אוקיי. אם בזמן היציאה מאור כסדים, עד ההחלטה לרדת למצרים, מופיע אברהם כדמות העיקרית, הוא שכביכול לוקח את היוזמה, הוא שמושך אחריו את האחרים, הוא מוביל את המהלך. ויוזב, ויקח אברהם, וירד אברהם מצרימה, זה כאילו הוא מוביל ואחרים הולכים אחריו. כאשר הם מתקרבים למצרים, חל שינוי בחשיבות היחסית בין אברהם לשרה. הוא בעצם הופך להיות תפל לה. הבנת הביטוי וחייתה נפשי בגללך היא המפתח להבנת בקשתו של אברהם. אין כאן ביטוי נרדף לאמירה אני אשאר פיזית בחיים. כן, ככה מפרשים את זה בדרך כלל. אתה תגידי שאתה אחות, אז אני לא בעלך, ואז אני לא יהרגו אותי, אז אני אשאר בחיים. כל עוד אברהם לא אמר ששרה היא אחותו, הנפש של אברהם לא הייתה חיה באמת. הנפש של אברהם צריכה תיקון, השלמה. הדבר אפשרי רק אם הוא מגיע למדרגה של אח אחות, ביחס של הזוגיות, הוא צריך ששרה תגיד אחי הוא. אבל לא מהפה ולחוץ. אתם מבינים, זה לא רק עניין של אמירה קוסמטית. אז נפשו של אברהם, שהיא החיבור של הגוף עם הנשמה, חיה, לא רק גופו. נסיים את הפסקה. יש פרצוף ישראל מבחינת זכר, עם ישראל, ויש פרצוף ישראל מבחינת נקבה, היא כנסת ישראל. המטרה היא להגיע לזיווג בין הצד הזכרי לצד הנקבי, בין עם ישראל לכנסת ישראל. התיקון מתחיל באברהם, ויקח אברהם את שרי אשתו, אולם עיקר התיקון הוא התיקון של שרה דווקא. הברכה באה דווקא, אם רינה אחותי את, למען יתאב לי בעבורך. אז בשיעור הבא, אנחנו נתחיל ללמוד את הדיוק של כלשון הרב מנקבה לאחות. אל תחשבו, אני אומר את זה כהקדמה להמשך של הלימוד, שנקבה זו מילה, איך לומר, תפלה. בסיפור של התורה, זכר ונקבה נאמר קודם כל על האדם
ועל אשתו, זכר ונקבה ברא אותם, מה שלא נאמר לגבי הבהמות. זכר ונקבה לגבי הבהמות יופיע רק בסוף פרשת בראשית ביחס למבול. אנחנו לא לומדים את הלשון של המבול, של מה, מה שהתורה מספרת שמה, אבל צריך להבין שיש מעלה מיוחדת מבחינת התורה בכך שהזוג הראשון מתואר בבריאתו, כן? זכר ונקבה ברא אותם. ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. זה הפסוק. ויש כאן התקדמות בפסוק, מעת לאותו ומאותו לאותם. את זה למדנו לפני 15 שנה. אנחנו התחלנו בתפשין סמך ג'. זה 17 שנה כבר, לפי חשבוני. כי הזמן לחזור על הדברים. כן. לשנן. מדי פעם חוזרים, עובדה, עכשיו. נכון. טוב. כשנגיע לסוף בראשית מאוד. לא, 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 כשנגיע לסוף דברים.